בוקר טוב יוטיוב. הבוקר התקלתי לעשות אימון כוח, אבל אמרתי לנצל קצת שיש בזה דבר נחמד כזה, אז אני יצא לי לאיזה ריצה, יאמן כמה לקוחות, ואחר כך אני אעשה את האימון כוח שלי כשאני אחרי ארוחה אחת לפחות, כי יש אימונים, נגיד היום אני צריך לעשות גב ויד אחורית קצת תאומים, אז זה מצריך ממני קצת יותר אנרגיות. אז אני מעדיף לפעמים מדי פעם לאכול איזה ארוחה אחת לפחות ולתת לה להתעכל קצת ואז להתאמן, ונותן קצת יותר אנרגיה. אבל גם אם אני מתאמן בצום, חלקכם גם שואלים אותי כאילו האם זה בסדר להתאמן בצום, אני בעד, כאילו כל עוד אתה יש לך את האנרגיות ויום לפני בלילה אכלת מספיק טוב, לא אמור להיות בעיה יותר מדי. אבל מה שאני כן שם לב זה שאם אני נגיד עושה אימוני רגליים בצום, אז יש לי נטייה להתעייף יותר מהר מאשר אם אני נגיד אוכל איזה ארוחה אחת או שתיים, מחכה קצת ואז מתאמן אימון רגליים, אז יש לי קצת יותר אנרגיה לתת אימון יותר אינטנסיבי. אז זה עניין של ניסוי וטעייה, תתנסו, תראו איך אתם. במקרה הכי גרוע, אז גם אם אתם מתאמנים בצום, קפה בדרך כלל עוזר, או איזשהו pre-workout טוב. עוד אופציה, יש שממליצים על BCAA, חומצות אמינו מסועפות, בגלל שכאילו הגוף במצב קטבולי והוא בצום, אז אפשר להשתמש בחומצות אמינו כזה, ככה זה גם לא יושב יותר מדי על הבטן ואפשר להתאמן. טוב, אני יצא לי לאיזה ריצה קלה, יותר מאוחר נעשה גם איזה ולוג קטן באימון גב, יד אחורית. אני רוצה לתת לכם איזה כמה דגשים חדשים שאולי חלקכם לא ממש יודעים. כמובן שלקחתי את האוטו ובאתי לפה, לא באמת, מרצתי עד לכאן, סתם. איזה טוב זה. ריצות בוקר, מעלות אותי באנרגיה. מעולה, מצוין. אז לפני שאני מסיים את הסרטון הזה ואנחנו עוברים לאימון הבא שלי היום, שזה בעצם מכון כושר, משהו שמאוד חשוב שכולנו נזכור זה אל תצפו שאנשים יעשו בשבילכם, בין אם זה המאמן כושר או מנטורים כאלו ואחרים. אתה יכול ללכת עד מחר בבוקר לסמינרים, לקרוא ספרים, לעשות את הקורס הבא שיעשה אותך מיליונר או יעשה אותך חטוב. בסופו של דבר זה בידיים שלך, תמיד זה היה, זה תמיד יהיה. באמת בשביל להיות ממושמע מספיק ולעשות את הדברים על בסיס יומי ולהרוויח את מה שאתה רוצה, כי כל עוד אתה מחפש מישהו שיבוא ויציל אותך, אז גם אם אתה תשיג תוצאות, תהיה בטוח שאחרי כמה חודשים אתה תחזור להרגלים הקודמים שלך. אז יש משהו שאני תמיד מבטיח לעצמי, זה לא משנה מה אני אשיג או לא אשיג בחיים, זה הכל תמיד בא לידי ביטוי כמה עבודה קשה אני שם, כמה אני ממושמע, כמה אני מתמיד לאורך זמן, ובגוף שלי זה משהו שאני מרוויח על בסיס יומי. אין אף אחד שבא ומאמן אותי, וזה משהו שאני עושה מגיל צעיר. אז על הדברים האלה, על בסיס יומי, כל עוד אני ממשיך להישאר ממושמע, כל עוד אני מרוויח את הגוף שלי ואף אחד לא בא לתת לי את זה, גם אתה מעריך יותר את הגוף שלך. כי כשאתה עובד קשה, אתה מתאמן קשה, אתה יודע להגיד לעצמך לא מדי פעם לאוכל, אז אתה באמת תפתח גוף שהוא יוצא מגדר הרגיל. ואותו דבר זה בדברים אחרים. אם אני נכשלתי לצורך העניין ביוטיוב או בעסק שלי, זה כי אני לא הייתי מספיק ממושמע, כי לא עבדתי מספיק קשה, כי יותר מדי נתתי לרגש לשלוט עליי, ובגלל זה גם לא הגעתי לתוצאות שרציתי. אז כנות עם עצמנו ומודעות עצמית לגבי הדברים שאנחנו עושים על בסיס יומי מאוד תעזור לנו להשתפר או לא, כי אתה יכול ללכת על טייס אוטומטי כל החיים שלך ולהתעורר מאוחר מדי. ואם יש משהו שתקף לכולנו זה ש24 שעות יש לי, 24 שעות יש לך, אף פעם לא בא לטובת אף אחד, ותהיו בטוחים ששנה, עשור, 20 שנה עובר מהר. אז כדאי באמת להעיר מה שנקרא את ה-sense of urgency הזה, את הדחף הפנימי הזה,
כדי לא לקום יום אחד ולהתעורר ולהבין שוואלה אני בן פאקינג 60 ולא עשיתי כלום עם החיים שלי ולא בא לי, זה משהו ממש ממש מפחיד אותי. זה למה אני באמת דואג על בסיס יומי להעיר את הדחף הזה שוב ושוב, בין אם זה דרך היוטיוב, דרך האימונים היומיומיים שאני עושה, ובאמת מה שנקרא להטמיע את זה. בנימה אופטימית זאת, אני אחזור בחזרה הביתה, אני בערך איזה 5-6 קילומטר מהבית ויותר מאוחר נעשה אימון. אז באימון הזה התחלתי קצת עם יד אחורית, כמו שאתם רואים אני עושה פשיטת מרפקים עם פולי עליון. כשאתם מבצעים את התרגיל הזה תמיד תשימו לב שבזמן המתיחה אתם לוקחים איזה 2-3 שניות באמת לסחוט את המתיחה. הרבה אנשים שעושים את התרגיל הזה יותר מדי ממוקדים רק בשלב הקונצנטרי, בקיבוץ, והם שוכחים שיש כל כך הרבה גם יכולת למתוח את השריר שתעזור לכם באמת לפתח מסת שריר. כי אם אתם רק עובדים על השלב הקונצנטרי, זה נקרא שלב הקיבוץ, ובשלב האקצנטרי אתם פשוט נותנים למשקל ליפול, אז זה חבל, כי זה ממש ממש יכול לעזור לכם לפתח יותר מסת שריר, לפתח יותר קשר מוח שריר, וגם לשמור על לחץ מתמשך לשריר. ואז בעצם התרגיל עצמו ייקח יותר זמן. התרגיל הבא, אחרי שסיימתי סטים, עשיתי פשיטת מרפקים מאחורי העורף עם הפולי דווקא הפעם. אני אוהב לעבוד על הידיים שלי בזוויות קיצון. אז כמו שאתם רואים, זה זווית קיצון. כשהידיים מאחורי הראש, אז אנחנו מותחים את היד האחורית. וכשאתה עובד על השרירים שלך בזוויות קיצון, זה הזוויות שבדרך כלל אנחנו הכי חלשים בהם. ואגב, התרגיל הזה ספציפית גם עוזר ליצור יותר עובי ביד האחורית ויגרום למין הקערה הזאת שיש כזה ביד האחורית, אם אתם מבינים למה אני מתכוון. אחר כך עברתי קצת גם זה זווית קיצון, הידיים מאחורי הגב, אז זה סוג של קיקבק רק עם פולי תחתון. וזה תרגיל מצוין. עכשיו למה אני עושה את זה בישיבה? כדי לנטרל כל שריר עזר אחר. וברגע שאני על הברכיים אני בעצם יכול להתמקד יותר בעבודה על היד האחורית שלי מאשר להשתמש בין אם זה בגב שלי כמייצב, בבטן. אז זה תרגיל מעולה, אפשר להשתמש בו בקבלים למי שלא ממש מרגיש את זה כשהוא עושה עם משקולות. משקל לא אמור להיות גבוה, כמו שאתם רואים שמתי פה פלטה אחת רק, ויותר התמקדתי בטווח חזרות של בין 15-20 כדי להרגיש כמה שיותר את היד האחורית שלי פה. את זה, את האמת, שילבתי כסופר סט, אז איך שסיימתי, ישר עברתי ללחיצת חזה באחיזה צרה עם משקולות. אז ההבדל בין לחיצת חזה, אחיזה צרה עם מוט למשקולות, שכשאתה עושה עם משקולות, כמו שאתם רואים, יש לי טווח תנועה שהוא גבוה יותר. אני יכול בעצם להביא את הידיים שלי לטווח מתיחה שהוא גבוה יותר, כי עם מוט מן הסתם הוא ייתקע לי בשקע החזה. פה עם המשקולות אני בעצם יכול להגיע יותר למטה, וכשאתם מבצעים את זה באמת בשביל לבודד את היד האחורית מהחזה, קודם כל כמה שיותר כתפיים לשמור אחורה, ובזמן הירידה לחשוב כמה שיותר כאילו אתם מנסים להצמיד את המרפקים שלכם ולשפשף אותם בגב. אז כמה שאתם משפשפים את המרפקים בגב, אתם תצליחו באמת להרגיש יותר לחץ ביד האחורית ופחות בחזה. טוב, קצת פאוזינג לעצמי כזה, כן כן לידור, יופי, כל הכבוד, יאללה, נקסט נקסט. אוקיי. הבא, כמו שאתם רואים, עשיתי פול אובר. עכשיו, הפול אובר כאן, בשונה מפול אובר רגיל, זה שאני עובד עם שתי קבלים. ככה אני בעצם יכול לבודד כל צד של הגב שלי בנפרד, כי אני עובד עם קבלים ולא עם מוט ביחד. אז הידיים שלי בעצם עובדות בנפרד, הן לא עובדות ביחד, וזה תרגיל גם מעולה מדי פעם למי שרוצה. כמו שאתם רואים, תוך כדי אני קצת שיניתי את המנח גוף שלי, כי כשאני מוטה קצת אחורה, אז בעצם יש לי יותר התנגדות טובה לרחב גבי שלי. אז כשאתם מבצעים את זה תנסו לשמור על גב ישר. שוב, אין טוב ולא טוב, אפשר גם קצת להיות מוטה.
כמו שאתם רואים, אני פה משלב את זה בסופרסט, אז זה נקרא התשה מוקדמת. אני בעצם מטיש את הגב שלי עם הפול אובר, ומיד אחרי זה אני בעצם מבצע משיכת פולי במנח שהוא די ניטרלי. המטרה כאן הוא בעצם לשמור שכפות הידיים הם כמו שתי ווים. אני לא רוצה להשתמש ביד קדמית שלי יותר מדי, ואני רוצה כמה שיותר למקסם מתיחה וקיבוץ של הרחב גבי. אז כל פעם שאני מגיע לקיבוץ, אני באמת מנסה כמה שיותר ללחוץ ולכווץ את הגב שלי. אז ככל שאתם באמת מתרגלים את המיינד מסל קונקשן הזה, ובאמת ממקסימים מקסימום מתיחה, מקסימום קיבוץ של שריר המטרה, ויודעים לבודד, לאורך זמן אתם תראו שאתם תצליחו באמת להרגיש את הגב לצורך העניין כאן, ופחות תיצאו עם פאמפ היד קדמית. אז זה תרגיל מעולה. תרגיל הבא, עשיתי חתירה, יד יד. שמתי את הרגל למעלה, כי איכשהו לפעמים כשאני משנה את הזוויות גוף שלי, בין אם זה אני שם את הרגל למעלה, או שם את היד הנגדית, כל זה נותן לי סוג של קונטרה, ואני מצליח לבודד יותר טוב את הגב שלי. עכשיו, תרגילים של חתירה יד יד עוזרים לנו באמת לבודד כל צד של הגב בנפרד. אז כמו שאתם רואים כאן, אני משתדל לשמור על מקסימום של מתיחה של הגב שלי ולהגיע למקסימום של קיבוץ. אוקיי? אז זה גם תרגיל מעולה אם אתה באמת יודע לעבוד נכון עם הגב שלך. אז כל פעם שאתה כאילו מגיע כמה שיותר עם המרפק אחורה, אתה רוצה לחשוב כאילו ללחוץ את המרפק למטה ולהרגיש את הקיבוץ של הגב שלך. וכנ"ל גם להגיע במקסימום מתיחה. כשאני מגיע למקסימום מתיחה, אני דווקא מנסה לכווץ את החזה שלי, כי כשאני מכווץ את החזה שלי במתיחה, אני מגיע למקסימום של מתיחה של הגב שלי. מקווה שלא עשיתי לכם סלט במוח, אבל כל הדברים האלה זה לוקח זמן. שוב, אני לא מתאמן מאתמול. התחלתי, תחשבו, להתאמן בגיל 13, אני כבר בן 32, אז המיינד מסל קונקשן שלי הוא מאוד מאוד ברמה מאוד גבוהה, כי עשיתי את זה כל כך הרבה זמן, תרגלתי את זה, תחשבו, שבועות, חודשים, שנים, אז זה כבר על אוטומט אצלי. אז לא ישר אם לא הולך לכם או אם אתם לא מרגישים, אז להתעצבן. תהיו סבלניים עם עצמכם. לפתח ריכוז בחדר כושר, במיוחד בעולם של היום, זה דבר שהוא לא פשוט. במיוחד כשיש לך הרבה הסחות דעת, בין אם זה של פלאפון, של אנשים, אז כשאתם בחדר כושר, אתם מקסימו את הזמן שלכם במכון, אז לא יותר מדי דיבורים, לא להיכנס לטיק טוק וכל הדברים האלה. טוב. אני אעשה עוד איזה תרגיל אחד אולי לגב, כמו שאתם רואים. כמה שיותר עבודת מיקוד, על כמה שיותר למקסם. מתיחה, קיבוץ. אני רוצה לשמור על הגוף שלי כמה שיותר יציב, ולהשתמש בכמה שפחות שרירי עזר. וכמה שיותר למקסם תנועה עם שריר המטרה. אז נסיים את האימון הזה. זה להיום, לבלוג של היום. אל תפסיקו לחייך כמובן. אנחנו נתראה בסרטונים הבאים. לא לשכוח, מי שרוצה, מוזמן לקבוצה שיש לי בוואטסאפ, קבוצה חינמית, Daily Dose, לקבל תכנים על בסיס יומיומי. כל יום פוסט אחד, לא חפירות יותר מדי. אז יש לינק מתחת לסרטון הזה. יאללה. נתראה.